הצטרף אליהם. אוקיי. ואנחנו, פלביה, זאת כבר הרצאתה השנייה, הפעם הקודמת דיברה איתנו על מודיליאני, והפעם היא תדבר איתנו על קאמי פיזארו. היא עוצרת מחלקת... הייתה עוצרת, היא בפנסיה. היום היא בפנסיה, אבל היא הייתה עוצרת מחלקת ההדרכות במוזיאון ישראל, וריכזה את צוות ההדרכה, עמדה במשך 40 שנה, עסקה במשך 40 שנה בחינוך מוזיאלי, ופיתוח תוכניות הדרכה, עשתה תואר שני באומנות עכשווית ותעודת תורה. עכשיו, מה שחשוב אצל פלביה, שהיא מרצה נפלאה. אז אנחנו, אני רואה שהציבור הצטרף ציבור, ואז פלביה, הבמה שלך, קודם כל רק הרשו לי לברך את כולם בשנה טובה ומבורכת, ותקווה שיהיו לנו עוד הרבה הרצאות מעניינות. פלביה, בבקשה. אני מתחילה עם השאר. כן, שאר סקרין. ואנחנו מתחילים. כן. קאמי פיזארו והשורשים היהודים שלו הם משהו שסקרן אותי הרבה מאוד זמן. והסיבה שבגללה התחלתי להתעסק או לשאול שאלות לגבי הזהות שלו, הייתה שבמשך 40 שנותיי במוזיאון ישראל, לא פעם שוטטתי בגלריה לאומנות המאה ה-19, אומנות האימפרסיוניסטית ופוסט אימפרסיוניסטית במוזיאון ישראל, ושמתי לב שמוצגות שם יצירות כמובן מקוריות של מונה, של רנואר, של דגה, של סיסלי, והרבה מאוד יצירות של פיזארו. כלומר, מספר היצירות המוצגות של פיזארו, מבחינת הכמות שלהם, לעומת כמות היצירות של הסובבים אותו, החברים שלו בתנועה האימפרסיוניסטית, הכמות הייתה מאוד גדולה. בעצם יש למוזיאון ישראל, באוסף של מוזיאון ישראל, 7 יצירות על צבעי שמן, ועוד מספר לא קטן של רישומים במחלקה לעבודות על נייר, רישום וציור. ופעם שאלתי את האוצרת, תגידי, למה יש לנו כולנו, כן? למה יש כל כך הרבה יצירות של פיזארו בתוך המוזיאון שלנו? וכאילו כדרך אגב היא אמרה, כנראה כי הוא היה יהודי, זאת אומרת, האספנים שקנו את היצירות ותרמו אותם למוזיאון ישראל, חשבו שמוזיאון ישראל זה האכסניה הנכונה ביותר לגבי היצירות שהם... בעצם פרי העבודה או פרי המקול של אומן יהודי. העניין מאוד סקרן אותי, ואז התחלתי בעצם לחקור טיפה את הדבר, ועכשיו שאני בפנסיה זה ממש הגיע הזמן לעשות את זה בטיפה יותר רצינות. ואז אמרתי את זה, כן? הוא היה גם איטלקי, אני מבין. לא, תכף נגלה מי הוא. הוא טיפוס, הוא ממש טיפוס. ככל שחקרתי ממש על דת עצמי, גיליתי עוד כל מיני דברים. קודם כל, סקירה מאוד מאוד מהירה של היצירות ששייכות לאוסף של מוזיאון ישראל, למרות שאני פנסיונרית, אני עדיין מאוד לוקל פטריוטי לגבי המוסד הנהדר הזה. קודם כל, יצירה זו שהיא יחסית מוקדמת, היא יצירה שנעשתה עוד לפני העידן של האימפרסיוניזם, זה ציור נוף בפונטואז, עיירה שבה פיזארו התגורר תקופה מסוימת, וזה מאוד מעניין לראות את העדים שיוצאים מהרובות של התעשייה החדשה שהייתה אז בפונטואז, בכלל במאה ה-19, ולגבי האומן הזה, האהבה הגדולה שלו לכל מה שזז ומתנופף ברוח או זרמי המים, יכול להיות עננים, יכול להיות העדים של ארובות התעשייה, יכול להיות השתקפות של עננים במים, כל מה שזז זה מבחינתו היה נושא ליצירה. אז למוזיאון ישראל באוסף היצירה הזאת שהיא אחת היצירות האופייניות ביותר, גם בתוכן וגם בסגנון
של פיזרו, והיצירה הנהדרת הזאת, שבה רואים את העיקרה הנחה, ממש, אם היינו יכולים לשים את פס הקול, או את פס ה... לא יודעת, להרגיש ממש בתוך היצירה, להפעיל איזה כפתור ולהרגיש את הבריזה, את הקיץ, את הצרצרים, את הריח של הדשא, היצירה ממש שופעת תחושות כאלה, והעיקרה בצד, אנחנו לא יודעים מי היא בדיוק, אין תווי פנים מוגדרים, אבל היא נחה לה בצל, כנראה שעבדה קודם, היא תעבוד עוד אחר כך, ופיזרו שם, כאילו קולט ברגע את השנייה הזאת. גם היצירה הזאת שייכת למוזיאום ישראל, והיא נראית תרגיל מעולה בכל ה... עקרונות של האימפרסיוניזם, של קומפוזיציה פתוחה בפלן אייר, צבעים משלימים סגולים וצהובים ביחד בשמיים, היעדר מוקד בנושא מסוים, אין נושא ברקע, הכל פתוח, מין התרשמות ראשונית של נוף פתוח. והיצירה הזאת היא אחת המפורסמות של האוסף של המוזיאון בכלל, לא פעם היא מוצגת בפתיח של התערוכה האימפרסיוניסטית, היא מתארת את הגני טולרי, פיזרו ניהל רומן מאוד מאוד יפה עם הגני טולרי, כי בתקופה מסוימת היה מזכיר דירה בקומה שנייה מול הגני טולרי, ומצייר אותם מלמעלה. בין היתר זאת הייתה תקופה ממש 3 שנים לפני שהוא מת, הייתה לו איזו בעיה בזרימה של הדמעות, בתעלת הדמעות, וכל קור... או חום יתר, זה היה מציק לו מאוד לעיניים, אז הוא התחיל לצייר בפנים, אבל הוא נשאר עם החלון הפתוח וצייר החוצה, והוא שכר כאמור דירה קרוב לגני טולרי, והוא מצייר מתוך הבית שלו, מתוך, הוא פותח את החלון, יש סדרה של מה של ציורים כאלה, גם זה שייך כאמור למוזיאון ישראל, כנראה שגני הטולרי נראו כך אז, זה צילום מ-1900 בדיוק, ממש אנחנו נכנסים לאט לאט לאוויר של פריז, לאווירה של פריז, היום גני טולרי נראים לא ממש שונים ממה שפיזרו היה, אני בכוונה אמרה את זה כדי שנכנס לאט לאט לתוך החוויות של פיזרו והראש שלו והעיניים שלו, ואלה גם שני רשומים נפלאים של פיזרו, עם היד המהירה הוא תופס את הרגע של המנוחה של העיקריות, 4 עיקרות נחות, או הרישום הזה לקראת סוף חייו, כשהוא העדיף רישום של נופים אורבניים על פני נופים כפריים. כך או כך אלה היצירות שנמצאות במוזיאון, ושהם ליוו אותי במשך הרבה מאוד שנים וסקרנו אותי. אז מה אנחנו יודעים בדיוק על האיש הזה? אני רוצה קודם טיפה לספר על הביוגרפיה שלו, ואז לספר על הקשר שלו עם קבוצת האימפרסיוניסטים, ואז לשוטט יחד איתו בפריז בסוף המאה ה-19, ואז נראה באמת את המפגש הוא הבלתי נמנע של פיזרו עצמו עם הזהות היהודית שלו. אז קודם כל אני רוצה להפתיע. פיזרו, למרות שהוא נחשב האבא, יחד עם מונה של התנועה האימפרסיוניסטית בצרפת, מעולם לא החזיק באזרחות צרפתית. הוא סירב לקבל את האזרחות הצרפתית שלו, אז מה הוא היה? נתין של איזה מדינה? הוא החזיק באזרחות דנית. מה פתאום דנית? תכף אני אגיד לכם. הוא בין היתר לא נולד בכלל בפריז, אלא מאוד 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 רחוק, הוא נולד באיים הקראיבים. וגם בנוסף לכל זה, כן, הוא היה יהודי. הוא נולד ב-1830, וכל מה שאני מספרת לכם, אני רוצה רק טיפה למען הגילוי האקדמי, אני דליתי את כל המידע שאני אומרת לכם עכשיו, מהקטלוג שסטפני רחום, שהייתה האוצרת האגדית של האמנות המודרנית במוזיאון ישראל, כתבה על קמיל פיזרו, אימפרסיוניסט אינובייטור, זה היה הקטלוג של התערוכה שהייתה ב-95, וגם ממאמר שהיא כתבה על קמי פיזרו Jewish Identity, וגם מהסופה, המידע שאני אעביר לכם, היא מתוך הסופה של מכתבים שנכתבו בין 1865 ל-1885,
על ידי קמי פיזארו, כן? לא רק ואן גוך התכתב כל הזמן עם אחי, ולכן אנחנו יכולים לפרש את היצירות שלו, גם קמי פיזארו כתב, וכתב הרבה מאוד, גם לבני המשפחה, גם לחברים, ומתוך האסופה הזאת אפשר ללמוד הרבה מאוד פרטים על האדם, לא רק על האומן. אז איך כל הסיפור הזה התחיל? הסבא רבא של קמי, כלומר הסבא של הסבא, מישהו בשם פייר רודריגז אלוארז פיזארו, היה יליד ברגנזה. זאת עיירה שעדיין קיימת, מוקפת חומות מימי הביניים. היא נמצאת באזור הצפוני של פורטוגל, לא רחוק מפורטו, בגבול עם ספרד, מעבר לגבול נמצאת העיר ויגו, אם מישהו מתמצא. עיירה קטנטנה, והיהודים שבה לא ברחו בזמן גירוש ספרד ופורטוגל, הם לא ברחו מהעיירה הזאת, אלא הפכו להיות לאנוסים, ומתברר שבמשך מאות השנים, למרות שהעיירה מאוד מאוד עונה, הם הצליחו לנהל חיים כפולים, כאנוסים, מבחוץ, קתולים מבפנים שמרו על המסורות למיניהם. ובאיזשהו שלב, במאה ה-18, הסבא של פיזארו, ג'וזף גבריאל, החליט לעזוב את ברגנזה ולהגיע לבורדו. למה דווקא בורדו בצרפת? כי עוד מהמאה ה-15, בורדו הניגה באמצעות החוקים של לואי ה-11, איזה שהם פתיחות מיוחדת והטבות מיוחדות עבור כל הזרים שיתגוררו בעיר, כדי לאפשר צמיחה כלכלית של העיר. וכמובן שבמאה ה-15 לואי ה-11 עשה את זה בקלות, ואחר כך היו התנגדויות ומשכו את ההטבות האלה והחזירו אותם. הדברים לא כל כך פשוטים, אני לא ארחיב פה. כך או כך נוצרה לאט לאט קהילה, במיוחד של אנוסי פורטוגל שהגיעו לשם. הם נקראו נובו קריטיין, והם לא ממש היו מאוגדים כקבוצה של יהודים עד סוף המאה ה-19, אז ניתנו להם זכויות של ממש בתור יהודים. הם הכינו קהילה מאוד מאוד אדוקה, פורה, גם של יהודים מאשכנז וגם יהודים מספרד, היה להם רב, היו להם את כל השירותים הנדרשים לקהילה. ולשם הגיע הסבא של קמי פיזארו. לסבא הזה בשם יוסף, עכשיו נראה אתכם אחר כך אם חוזרים על זה, כי זה לקח כמה זמן לנסות להפנים את זה. יוסף היה נשוי למישהי בשם אן. אן הייתה אחות של מישהו בשם איזק פיטי. אותו איזק פיטי, בתחילת המאה ה-19, בעידן שהרבה מאוד אנשי אירופה חיפשו את האושר שלהם בדרום אמריקה, והלכו וקנו טריטוריות שלמות, והצליחו לגדל קני סוכר ועוד כל מיני סחורות, גם אותו איזק פיטי החליט שהוא עוזב את בורדו, בחסות הקהילה שהייתה יחד איתו במיזם הזה, והגיע לא פחות ולא יותר לאי הזה, סנטומה, מה שנקרא אז באיטלקית אינדיו צ'ידנטלי. והם בעצם, זה אי בתוך אי הבתולה בים הקריבי, היום זה אי בחסות ארצות הברית, אבל בתקופה ש אותו איזק פיטי הגיע, הייתה תחת הייתה מושבה דנית, עד 1911, אז ארצות הברית קנה אותם בלא פחות ישר 25 מיליון דולר, לנדלניסטית שבינינו אולי יש עוד אי שאפשר ללכת ולקנות, ואותו איזק פיטי הגיע לאי ופתח עסק של מכירת סחורות שהוא היה מהווה מבורדו. במקום הוא מצא בחורה יהודיה שהגיעה גם היא ממקומות אחרים והתחתן איתה. ואז מה שקרה, שהוא פתאום אותו איזק פיטי נפטר באופן פתאומי. ואז הסבא של פיזארו אומר לבנו פרידריק, אתה חייב לנסוע לשם, אתה חייב לעזור, הוא הגיס שלי, אתה חייב לנסות לפתור את הבעיה.
ואז פרידריק, שהיה אבא של פיזרו, נוסע לאיי סן תומה, והוא עוזר לאלמנה הזאת, והוא כל כך עוזר לה וכל כך מצליח שהיא מתאהבת בו, ולמרות שבעצם היא הדודה שלו, לא בקשרי דם, אבל היא הדודה שלו, הם מבקשים להתחתן. הם מבקשים להתחתן, ואז בואו נראה טיפה את האי קודם, עד שאני אספר את הסיפור, רק כדי להבין איפה אנחנו נמצאים עם כל הסיפור הזה, ואיפה קמי פיזרו בא לעולם. זה השרשרת האיים, קובה, האיטי, הרפובליקה הדומיניקנית, אנחנו פה באיי סן תומה, דרומית יש את ונצואלה בקו ישיר בים, קולומביה, ניקרגואה, מקסיקו, ופה כמובן צפונית יש את פלורידה וארצות הברית. זה האי סן תומה, ממש חור כנראה יפה יפה, ואם אני מגדילה עוד, זה סן תומה, ככה נראה העיר, ובתוך העיר הגדולה ביותר, הכל יחסי, בתוך העיר הזה, עיר בשם שרלוט המלי, וזה נראה, ככה זה נראה. לשם הגיע הבחור מבורדו, ועסקים הולכים ופורחים, והם רוצים להתחתן, אותו פרידריק פיזרו, אבא של קמי פיזרו, ואותו רחל מנצנה, רוצים להתחתן, אבל הקהילה היהודית שהייתה מאוד פעילה שם, לא נתנה להם אישור. כך וכך הם החליטו שהם מכריזים בעיתון מקומי שקראו לו סן תומה טיימס. אגב, באותו אי דיברו אנגלית, כך שכשקמי פיזרו בא לעולם, הוא היה בילינגואלי, אנגלית וצרפתית בדיוק באותה מידה. והזוג מכריז על החתונה שלהם כחתונה אזרחית, והם מודיעים על זה בעיתון המקומי, ואומרים, אנחנו בזכות, בכבודו של המלך דנמרק, אז קינג פרדריק השישי, ובהתאם לחוקי היהודים, אנחנו התחתנו. ומיד, מיד, אחרי זה, הקהילה היהודית מגיבה באותו עיתון ואומרת, ממש לא, אנחנו לא מסכימים לדבר הזה, והתנגדו בכל תוקף לזוגיות הזאת. הם המשיכו בשלהם וילדו שלושה ילדים, קמי פיזרו הוא השלישי, שהוא נולד ב-1830, ורק שלוש שנים אחרי שקמי פיזרו נולד, כלומר ב-1833, הקהילה היהודית בסופו של דבר מקבלת את הזוגיות הזאת, את הנישואים האלה, והם הופכים להיות לנישואים רשמיים גם על פי הדת היהודית. אבל הדבר הזה מאוד מאוד הציק לפרידריק, אבא של פיזרו, שמצד אחד זיהה את עצמו כיהודי, שבא מהקהילה המפורסמת של בורדו, ומצד שני הוא היה מאוד לא מאושר מהעובדה, שהקהילה המקומית לא קיבלה אותו, ובלי התלבטות בין להמשיך במסורת היהודית, או לתת לילדים שלהם איזשהו ראיית עולם אוניברסלית יותר, הומניסטית, כללית, הוא מחליט לשלוח, זה הבית שלהם אגב, פה קמי פיזרו בשרלוט המלי נולד, והיום זה גלריה, אפשר עדיין ללכת לבקר ולראות יצירות בה, כך או כך, פרידריק ורשל מנזנו שולחים את הילד, ילד, עוד לא בר מצווה, לבד לפריז, לשכונה בשם פסי, שם הייתה פנימיה רצינית, בית ספר רציני, סברי, אקדמיה סברי, והילד הולך ושט לו באונייה ומגיע לפריז, הוא נשאר שם 4 שנים, והוא לומד שם, והיה לו מורה לציור כנראה מאוד משמעותי שמאוד השפיע אליו, פה ושם היה הולך לבקר את הסבים שלו, יוסף ואן, פיזרו, ומאוד אוהב את פריז. אבל בגיל 17, אבא שלו ואימא שלו אומרים לו, בוא חזרה, אנחנו צריכים אותך. אל תלך לנו לאיבוד לאוניברסליות של פריז, תחזור אלינו לסן תומה הקטנה ותעזור לנו בענייני המסחר של המשפחה, ותחשבו על פיזרו, אני פתאום חושבת, פיזרו עוזב את פריז, אפורה יותר, הצפופה יותר, וחוזר לנופי הילדות שלו, בצילום שמצאתי אפשר אולי להזדהות ממש, באמצעות ההתבוננות בו, בריח של הים, והאוויר הפתוח, והחושניות של המקום הזה, ופיזרו חוזר לפה, מצד אחד הוא כבר חצוי לגמרי, מצד אחד הוא רוצה להיות איש העולם הגדול ואולי להיות צייר ולהישאר בפריז,
מצד שני הוא חוזר לסנטומה, ומצד שלישי הוא היה קרוב לסבא וסבתא שלו שהיו לחלוטין יהודים במנהגים שלהם. הוא חוזר למשפחה שלו, הוא עובד שם, אבל הוא לא מחזיק מעמד. בתום שנתיים הוא אומר, אני לא יכול להישאר כל חיי כסוחר בעיירה הזאת. והוא מכיר מישהו, הוא מכיר צייר, צעיר, מישהו בשם פריד סיגריף ג'ורג' מלבי, שהוא היה צייר דני, שגם נולד באי, והם נהיים חברים מאוד מאוד קרובים. ופריץ אומר לקמי, אתה יודע מה, בואו ננסה את שלנו. בואו ננסה לנסוע לוונצואלה, נתיישב בקרקס, נהיה גם בעיר הנמל לגוויירה, נצייר את הנופים, ננקור את היצירות, אולי נצליח להתפרנס בתור ציירים. ואלה הציורים של פיזארו מאותה תקופה. בסוגריים גם אני רוצה להגיד שבגלל שאבא ואימא שלו לא התקבלו על ידי הקהילה היהודית בסן תומה, הילדים שלהם נשלחו ללמוד לא בבית הספר היהודי המקומי, אלא בבית הספר המקומי שבו ילדי העבדים שהובאו לסן תומה מאפריקה כדי לעזור בגידול הסוכר, היו הולכים. מבחינת פיזארו להיות קרוב לאנשים, נקרא לזה שחורי אור, למרות שזה לא פוליטיקי קורקט, זה הדבר הכי מובן מאליו, והוא מאוד נמשך אליהם. עכשיו, אם תסתכלו על היצירה הזאת, כבר אפשר לראות את הקומפוזיציות הפתוחות שאנחנו נראה גם בהמשך, אם כי לא רואים פה את המשיכות המכחול, זה שטוח לגמרי, אבל יש אהדה גדולה של פיזארו לאנשים שהם קשיי יום ועובדים ביום יום. גם זאת יצירה, לא יומן, של פיזארו. שקט לגמרי, עם הדקלים בצד, ריח הים, אישית זה מעורר לי געגועים אין סוף לסיני, אבל זה לא קשור, זה לגמרי אישי. איזה מין נוף כזה אחר, פתוח גם זה של פיזארו, עם הדקלים האלה, ואנשים שהם חלק מתוך הנוף. הם לא הנושא של הנוף, לא הדקל הוא הנושא של הנוף, ולא האדם הוא הנושא של הנוף, אלא האדם הוא חלק מתוך המרקם של הטבע, עם האור הגבוה ופתוח וקו האופק המאוד נמוך. זה לא החזיק מעמד. אחרי שנתיים פיזארו אומר, אוקיי, הבנתי, אני לא אצליח להתפרנס פה, הוא חוזר לסן תומה. הלא, ושוב, אבל הוא לא החזיק מעמד, רק כמה חודשים, הוא מתחנן לפני אבא שלו, אבא פרידריק, בבקשה שחרר אותי, תן לי לנסות לחזור לפריז למצוא את עצמי. בגיל 25, ב-1855, חוזר לפריז, נרשם לקול דה ביזארט, ועובד כעוזר של הצייר הדני, אנטון מלבי, שהיה בעצם האח של אותו פריץ, שאיתו נסע לוונצואלה, והוא גר בבית של אמו שבינתיים חזרה לפריז, וגם ההורים תומכים בו כלכלית, כי הוא לא מצליח לעשות את זה לבד. ב-59 כבר הציור הראשון שלו מתקבל בסלון, המושג סלון בסוגריים, המילה סלון אגב נולדה עוד בתקופה של לואי 14, כשהוא פתח את הסלון של אפולו לאוסף של ציורים, והוא ביקש מכל אנשי הצולה לבוא לראות את הציורים. המושג סלון נשאר, והוא הפך להיות המקום שבו בימי ראשון, בחודשי מאי, כל הציירים שכבר לא היו תלויים מבחינת הפרנסה, לא על ידי הצולה או הכנסייה, אלא היו אנשים חופשיים תרתי משמע, וניסו את דרכם בעידן של החילון ובעידן של המהפכה התעשייתית, אז הצבעים היו יותר זולים, הם היו מציירים באופן חופשי ולא ידעו בדיוק איפה ללכת למכור את הסחורה שלהם. אז פעם בשנה הייתה ועדה שאמרה לציירים שרצו לגשת לסלון, אתם יכולים לתלות ואתם יכולים לא לתלות בתוך הסלון. ובימי ראשון אנשים, הבורגנות החדשה הייתה מגיעה למקומות האלה והייתה בוחרת ביצירות וקונה אותם, וככה ציירים ניסו את מזלם. זה דבר מעניין, אתם רואים את הצפיפות של הטליה של הציורים, ואתם יודעים שהציורים שהיו תלויים בגובה העיניים זכו לתשומת לב מרבי, והציורים שהיו תלויים מאוד גבוה זכו לתשומת לב פחותה, ולכן פחות נמכרו, לכן היו מלחמות על הטריטוריה של שטח התליה, כן, גם בזה.
ב-1860, פוגש, פיזארו פוגש את, באקדמי סוויס, שהיה מושג שבו אנשים ציירים היו באים לצייר, הוא פוגש את סזן, פוגש את מונה, פוגש עוד אומנים אחרים, והם מתחילים להתאגד ביחד ולעבוד ביחד ולדבר ביחד על אומנות לא קונבנציונלית, לא קונפורמיסטית, לא היצירה של אנגר ולא היצירה של בוגרו. וב-63 הם ניגשים לסלון ואף אחד מהיצירות שלהם לא מתקבל. ואז הקיסר, נפוליאון השלישי, מחליט לפתור את הבעיה. אם בסלון לא התקבלתם, בואו נפתח עוד שטח תצוגה ונקרא לו הסלון של הנדחים, הסלון של הרפוזה. ואז נפתח עוד שטח תצוגה במה שהיה הפלה דה שאנס אליזה, איזה נספח קטן בתוך הפלה, לפלה דה לאינדוסטרי, קראו לו, ונפתח הסלון של הנדחים שבו הוצגו 1,200 יצירות, ונפוליאון השלישי פשוט מאוד תמך ביוזמה הזאת, כי הוא חשב שחבר המושבעים הרשמי של הסלון הרשמי היו חמורי סבר מדי, כי הם סירבו לקבל 3,000 יצירות מתוך 5,000 יצירות שהגישו להם. אבל החבורה הזו של פיזארו גם פה לא התקבלה, כי היצירות שהם הציעו, תכף נדבר עליהם טיפה, היו באמת לא קונבנציונליות. והוא המשיך להסתובב פיזארו בתוך החבורה הזו שהלכה ונוצרה פה בציור של בזיל מ-1870. בזיל הוא אחד האימפרסיוניסטים כנראה החשובים ביותר, פשוט הוא נהרג במלחמת פרנקו-פרוסיה ב-1870. רואים את בזיל עצמו, משוחח בסטודיו שלו עם מנה, עם מונה, עם זולה שתמיד תמך בקבוצה, עם רנואר, ובצד ימין מישהו בשם אדמון מטר, שהיה מוזיקאי, מנגן בפסנתר, ומעל אותו אדמון מטר ציור של תמה דומם של מונה, הם ממש הסתובבו בין אחד לשני, והם התגבשו כקבוצה שקראו לעצמם סוסייטה אנונים של האומנים, הציירים, הפסלים והדפסים. פיזארו בתוך החבורה היה התפרן ביותר, באמת לא הייתה לו פרוטה לנשמה, ולכן לא פעם הוא היה עוזב את החברים שלו שגרו בפריז, והיה הולך ומחפש דירות לסחירות בפרברי פריז, במקרה הזה בלוויסיין. אבל מה שקרה הוא שב-1870 פרצה מלחמה בין צרפת לבין פרוסיה, וזה היה בספטמבר של אותה שנה, והיה קרב אימים בסדאן, והקיסר נפוליאון השלישי נפל בשבי אחרי קרב סדאן, והצבא הצרפתי ממש נחל תמוסה רצינית, ממשלת צרפת מכריזה על הרפובליקה במקום הקיסרות, וממשיכים להילחם, אבל הפרוסים נכנסים אל תוך פריז, שהיא נכנעת לגמרי, וכדי למצוא פתרון לסכסוך הזה, חבל אלסס לורן, שהייתה ברשות הצרפתים, עוברת לגרמנים. כולם בורחים מפריז, כל מי שיכול. ביניהם גם פיזארו. הוא מגיע ללונדון, ושוב, אין לו כסף, אז הוא לא הולך להתגורר בלונדון, הוא הולך להתגורר בפרוור של לונדון, בנורווד, והוא מצייר, והוא פוגש שם את הגלריסט פול דוראן רואל, אני בסוגריים ממש קצרים, לא פותחת, אבל התחילו באותה תקופה להיות מקומות שבהם אנשים היו מביאים את הציורים שלהם, והגלריסט היה מוכר, כלומר כל המסחר באומנות מתחיל להיות מאוד מאוד פעיל בתקופה הזאת, ופול דוראן רואל, שהוא היה גלריסט מאוד ידוע, היה בפריז וגם הוא בורח ללונדון, הוא פוגש את פיזארו, פוגש את מנה, וכנראה ש פיזארו ומונה מטיילים בתוך המוזיאונים בלונדון, ומאוד מאוד מושפעים מהנופים של קונסטבול ושל טרנר. בצד ימין יצירה של פיזארו מהתקופה הזאת, ובצד שמאל ניסיון למצוא צילום שצת יסביר, של היום, שיסביר לנו בדיוק את מה פיזארו ראה כשהוא היה שם, עם השמיים האפורים במיוחד. וזהו, פול דוראן רואל, שיש לו באמת תפקיד מאוד מאוד חשוב להתפתחות של האימפרסיוניזם, של האומנות באותה תקופה בכלל.
והנה עוד ציור של פיזארו מהתקופה הזאת, 1871, לוינוס אידהם, ובצד שמאל אותו רחוב כפי שהוא נראה היום עם הכנסייה ברקע, ואיך בעצם לא הרבה השתנה מאז. ופיזארו חוזר לפריז ב-1871, אבל הוא יחזור בגיחות למיניהם ללונדון, גם הייתה לו משפחה בלונדון, הוא חוזר עוד ועוד, וכאן למשל ציור של אחת הגיחות שלו מ-1897, שש שנים לפני שהוא נפטר, כתב היד שלו לגמרי חופשי, אולי זה ציור נון פיניטו, אנחנו לא יודעים, אבל זה מאוד מאוד חופשי, רואים איך עם הידיים שלו הוא התחיל להרגיש מאוד מאוד בנוח, ובעיקר, במיוחד באזור הזה, רואים איך סזן משפיע אליו בעניין של הייחוד של המישורים השונים, לא ארחיב כאן בעניין. מה שקרה בלונדון זה דבר מאוד חשוב. ב-1871, בקרוידון, זאת עיירה דרומית ללונדון, הוא מתחתן באופן רשמי עם ז'ולי ולי, שהאישה שהייתה איתו כבר 11 שנה, אבל תמיד אומרים שהאתגרים של הדורות, אם אתה לא פותר סוגיה מסוימת בדור מסוים, זה עובר לדור הבא וזה עובר לדור הבא עד שנפטר. מה שקרה פה זה שכמו שההורים של פיזארו לא קיבלו הכרה רשמית על הזוגיות שלהם בקהילה היהודית של סן תומה, גם הבחירה של פיזארו את הבת זוג שלו לא קיבלה הכרה רשמית, בגלל שתי סיבות. קודם כל, אותה ז'ולי ולי הייתה העוזרת של הטבחית בבית של אמו, רשל. ופיזארו מעיז מ-1860, בתור בחור צעיר, אמא שלו חוזרת מסן תומה, הוא הולך לבקר אותה, הוא מתחיל להתעסק איתה, הם מתאהבים, והאמא ממש, רואים אפילו באוסף המכתבים, ממש לא מקבלת את הזוגיות הזאת. אבל פיזארו, שהוא מצד אחד איש שקט, איש של פשרות, איש תמיד מחויב ומסור, מצד שני פרא אדם של ממש, צרפת סן תומה, הוא ממשיך בקשר איתה, ורק כשהם בלונדון, רחוק מהאימא, הם מצליחים להקשיב את הזוגיות שלהם, הם מתחתנים, והם מולידים 8 ילדים, בדרך הם הולידו גם תינוקת שנפטרה זמן קצר אחרי הלידה, וגם ילדה שנפטרה בגיל 10 בערך, ומתוך 8 הילדים, 6 ילדים יהיו ציירים. כמו שפרידריק, אבא של קמי פיזארו, לא כל כך צידד בעצם היותו של קמי צייר, במקרה הזה קמי פיזארו מאוד מאוד מצדד בילדים שלו להיות ציירים, והוא מורה ואבא יוצא דופן. עד כדי כך שבאמת הם ראו איך הוא מצייר, זה הילד הקטן שלו, פולמי, שהוא נהיה צייר מאוד מאוד מפורסם, לבן הצעיר, וכשאתם רואים את האור שבוקע מבעד החלון על הסירות של הילד, והילד, אם היינו שמים לו פס קול, היינו שומעים, נו אבא, מתי אני יכול לחזור לצייר או לשחק או משהו? לא, הוא יושב ככה, לא ממש מאושר מהעניין, וגם ביצירה הזאת של ז'אן, בחורה צעירה, ז'אן, כל אחד מהילדים אגב קיבל שם כינוי לז'אן מרגרית, קראו לה קוקוט, היא נולדה ב-1881, והיא נקראה על שם האחות הבכורה, ז'אן רשל, מינט, שהלכה לעולמה ב-1874, אגב היא הלכה לעולמה סמוך לפתיחה של האימפרסיוניסטים הראשונה, וגם היא יושבת, היא מביטה לא ברצון רב לכיוון כלשהו, לא מחזירה את המבט לעיניים של אבא שלה, ואבא שלה ממש משתמש בה, אין לי מילה אחרת, כדי לעשות תרגילים של וירטואוזים לגבי היכולת שלו לצייר במשפות מכל ובצבעים משלימים, ותראו את התנועה במישור הראשון, זה ציור יפה יפה. אם מישהו רוצה להבין יותר את כל
השפעה של קמי פיזארו על הדור ההמשך, אז בשורה הראשונה השמות של הילדים שלו, לוסיאן, ז'אן כמובן שנפטרה, ז'ורג', פליקס, רודו, ז'אן קוקוט, ופול אמיל פיזארו, אותו ילד שראינו קודם. כל מה שבכחול הפכו לציירים, מה שבשחור בחרו במקצוע אחר. תראו את כמות הכחולים שיש פה, ומתוך אותו ז'אן קוקוט נולד קלוד בונין פיזארו, ונולד פרידריק בונין פיזארו, שמות חוזרים, כמו שבכל המשפחות היהודיות, ואז לליה, היא הנינה של פיזארו, היא נולדה ב-63, וכל החבורה הזאת, כולל ללי עצמה, למרות שאימא שלהם הייתה לא יהודיה, שמרו היטב על המסורת היהודית, וללי עצמה התחתנה עם לא פחות ולא יותר מאשר דוד שטרן, הבעלים של גלריה שטרן כאן בתל אביב. נולדו להם שלושה ילדים, קליה, ליאורה ודותן, שומעים את השמות, זה לא מקרה, כן, הם הבנים של הנינה, של קמי פיזארו, ואותה ליאורה פיזארו שנולדה ב-91 היא בעצמה ציירת. אז דור שלם, כאילו מסורת שלמה של ציירים במשפחת פיזארו, ומסורת שלמה של איחוד המשפחות. רשמתי פה את השמות של כל אלה שנהיו ציירים מתוך המשפחה, קמי, לוסיאן, ז'ורג', פליקס, פול אמיל פיזארו, אני ממשיכה, אני פשוט לא רוצה יותר מדי להתחיל לספר מה כל אחד ואחד. מה שמעניין שאותה לליה פיזארו פתחה גלריה יחד עם בעלה דוד שטרן בלונדון, קוראים לגלריה שטרן פיזארו, ושם הם מציגים את עבודות של כל משפחת פיזארו למחירה וגם יצירות אחרות, ואני חושבת שזו זכות אדירה שנינה לליה יכולה להציג ולתלות את היצירה שלה על יד היצירה של הסבא הרבא שלו. באמת נורא מרגש. אולי יש בזה אפילו איזשהו ניחוח יהודי בהמשך המסורת. אין ספק שפיזארו היה ממש אב וסבא מסור. פה בצילום רואים אותו עם פול אמיל, הילד הקטן. זה הוא, זאת קוקוט, זה טומי. הוא הנכד של פיזארו, אמא שלו נפטרה, הוא הבן של ג'ורג', הבן של קמי פיזארו, זה רודו, זה אליסיה איזקסון שהייתה המטפלת שלו וקרובת המשפחה של הילד, וז'ולי תמיד בצד, תמיד מינורית, היא לא דיברה אף שפה חוץ מצרפתית, הייתה ממש לא משכילה, הייתה בת של עיקר, אבל כל כך מסורה וכל כך מלכדת וכל כך עוקבת. אין לי מושג איך קוראים לכלב, גם זה חסר, אבל לא הצלחתי למצוא. אבל עוד צילום, כן, אנחנו בעידן של הצילום, פיזארו שייך לעידן שלנו, של הצילום. תראו את התמוכה שלו, מחזיק את הסיגריה שלו, על ידו ז'ולי, ואותו טומי הנכד שגדל כבר, אנחנו פה 3 שנים לפני שפיזארו נפטר. באמת, איש משפחה לתפארת, אבל גם איש חבורה. ואם אני חוזרת אליו בתור צייר רגע, אז אמרתי שהוא התאחד עם החבורה הזו שלימים קראו להם חבורת האימפרסיוניסטים, והם הציגו ב8 תערוכות שונות. בגלל שלא היו חלק מתוך הממסד, כל פעם הציגו במקום אחר, אפילו בתערוכה השנייה שהייתה בגלריה של דוראן רואל, שפתח את שעריו כדי לאחסן את התערוכה של האימפרסיוניסטים, הם הציגו, ופיזארו יחד איתם, יחד עם קייבוט ומונה ורנואר, ולפעמים מנה, כל אלה. וזולה שמצדד בחבורה הזו וכותב מאמרים על כמה הם נהדרים, פיזארו היה היחידי שהופיע בהתמדה. ובמסירות בכל 8 התערוכות של החבורה הזאת, והוא היה המנטור, כן, האיש המבוגר מכולם, הוא היה המנטור לא רק של החברים שלו, שהיו בדיוק באותה דרך, הוא גם היה היועץ של סזן, של סרה, של גוגן, הוא נתן שיעורים פרטיים לבן גוך, שהוא לא ממש ידע, היה רשם טוב, כדי שילמד לצייר. סתם למען הסקרנות,
אלבר וולף, שהיה עיתונאי ולפיגרו, כתב בשני לאפריל 76, בתערוכה השנייה, את הדבר הבא. רחוב לפלטיה הוא רחוב של אסונות. לאחר הדליקה בבית האופרה, התחולל שם עכשיו אסון חדש. תערוכה נפתחה זה עתה אצל דוראן רואל, ובה מוצגות כביכול תמונות. אני נכנס לשם ועיניי רואות משהו היום. חמישה או שישה מטורפים, ובהם גם אישה אחת, התחברו יחדיו להציג את עבודותיהם. ראיתי אנשים מתנודדים מצחוק נוחת התמונות האלה, אבל ליבי שלי שתה דם למראה. הוא ממשיך, אומר, אלה האומנים כביכול קוראים לעצמם מהפכניים, אימפרסיוניסטים. נשים, יזהו, נשים שעומדות להיות אמהות, מוטב להן לברוח מחזיון הזה. הכוונה היא שאם הם ייכנסו ויראו את התערוכה הזאת, הם יפילו במקום. תבינו, פיזרו השתייך לחבורה הזאת שהייתה מאוד לא מקובלת, האימפרסיוניסטים. וזולה הוא איתם, והוא אומר, כמי פיזרו הוא אחד משלושה או ארבעה ציירים אמיתיים בימים אלה. כמעט ולא נתקלתי בטכניקה כל כך בטוחה וברורה. אבל פיזרו בשלו מחפש פרנסה, אין לו גרוש על הנשמה. הוא עוזב עוד פעם את פריז, הוא מגיע לפונטואז, והוא נשאר בפונטואז בין 72 ל-84, עיירה יפהפייה, והוא ממקד את התשומת לב שלו לנושאים הרורליים האלה, על הכפרים ועל עננים ועל רחש הרוח, והאדם הפשוט העובד והחוסר ההיררכיה בין האדם לטבע. ציור כזה או ציור כזה, וגם פה, ממש אם אנחנו נעצור לרגע וניכנס לתוך התמונה, אני בטוחה שיחד איתי אתם יכולים לשמוע את הרשרוש של העלים ביום אביבי זה, האישה בסמלה לבנה קוראת, והדרך שבה הוא מטפל ציורית במדרגות, או בצל שמוטל על הרצפה, או בבגד של האישה, זה בדיוק אותו טיפול, אני מגדילה טיפה כדי שנראה את זה. תראו את המשיכות המכחול של הסגלגלים האפורים האלה והצהובים, שיוצרים את התחושה של הצל, והאישה שבקושי רואים לה את העיניים, ומחזיקה את הספר, משהו שקט, אנטיתזה להעמולה שמישהו שכתב בלפיגרו, שממש דרמות. רגישות יתר, פיזרו בשלו בשקט, הוא נשאר במקום השקט והבטוח עם האישה שלו והילדים שלו והכפר שלו, אבל גם פה הדואליות שלו, כי מצד אחד הוא איש העולם הגדול, האנטי קונפורמיסט, זה שמתחתן עם מי שלא צריך להתחתן, זה שעושה רעש, זה שהתערוכות שלו מופיעות בלפיגרו, ומצד שני, הוא נוסע ברכבת החדשה בימים האלה, ומגיע לכפר הקטן שלו, ואז הוא עובר לקראת סוף חייו לערני, אני לא יודעת איך אומרים בצרפתי, ערני או ערני, מי שיכול לעזור לי אולי, היא נראית כך היום, פעם היא נראיתה כך, ואם תסתכלו רגע על הצילום המופלא הזה, זה הנחל שזורם שם, ופה יש את האנשים שמחפשות, ופה יש את המגדל של הכנסייה הקטנה, זה מה שפיזרו והמשפחה שלו ראו, וגם פה תראו, זה ציור של פיזרו, ואם תסתכלו על הציור הזה, אתם תוכלו לראות שהמחפשות אולי, לא ברור אפילו אם זה פרה או מישהו מחבס, ויש פה מישהו ויש פה, והכל הופך להיות לכדי יחידה אחת שבה אין הבדל בין עץ לעלווה שלו, לבין ההשתקפות של העננים במים, לבין ריצוד המים, לבין הפרה, לבין האדם. הכל רקמה טבעית, אנושית, אחת. ניסיתי לראות אם יש צילום שיוכל אולי לתאר את הרגע. מצאתי את הצילום הזה. ואם תסתכלו, נגיד שאנחנו כרגע פיזרו, ואנחנו עומדים במקום הזה, עם הבית הזה ברקע, אתם רואים שבמציאות האור הרבה יותר חזק,
והקווי מיתר הם מאוד חדים פה מסביב לעץ למשל, או מסביב לעלה עלה, אני חוזרת אחורה, אתם תראו מה פיזרו עשה מתוך מה שהוא ראה, הרבה יותר רך, הרבה יותר מנוח, הרבה יותר זורם מן אובייקט לאובייקט, פחות קשוח ממה שיש באמת במציאות. והוא יושב לו שם בעירני, אנחנו כבר ב-1885, הוא נשאר שם עד סוף חייו, והוא מצייר, הוא מתחיל להתכנס פנימה הביתה, כי העיניים שלו מציקות לו, וזאת כמובן הכנסייה שראינו קודם בצילום הקודם, שהיא מופיעה בכל הציורים, או כמעט כל הציורים שלו, הנה היא פה. אולי זה חורף, כי אנחנו רואים את ה... הרובות פה, הן מוציאות אשן בבית הזה, ואתם תראו את הניסיונות של התיאור של השמיים, כמו שראינו ביצירה ששייכת לאוסף של מוזיאון ישראל. ועם השנים, החבורה של האימפרסיוניסטים מתפרקת. כל אחד הולך לכיוון אחר, ופיזרו מחליט שביצירה הזאת, ששוב, אם הוא מתאר את הכפר שעליו אנחנו מדברים, הוא הולך לכיוון של הפוינטיליזם, כלומר, הוא נוטש את האימפרסיוניזם, הולך לפוסט-אימפרסיוניזם, ובמילה אחת, הפוינטיליזם דורש הגדרה הרבה יותר ברורה של הקווי מיתר של האובייקט המצויר, ועבודה סכלתנית יותר, כלומר, הם עובדים הרבה יותר על פי התיאוריה של הכימאי שברוי, שטוען שעל הצופה לערבב את הצבעים בעין, אז הוא בצורה מאוד של פוינט, נקודות, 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 מגדיר את הצל פה ואת הצל פה, רואים את השינוי, ממש רואים את השינוי פה, הקווי מיתר הופכים להיות יותר ברורים, הגבולות של הדמות גם יותר ברורים, גם ביצירה הזאת אנחנו נשארים בערני כל הזמן, ו... ממש, רואים איך הוא משתדל לעבוד פחות בצורה אינטואיטיבית שלו ויותר בצורה שכלתנית. אפילו תרנגולות מקבלות קווי מיתר ברורים בעידן של הפוינטיליזם, שמגיע לשיא ביצירה הזאת שמאוד מפורסמת, של קטיף התפוחים. כלומר, אותם הנושאים, אותו הכפר, אבל הגדרה פוינטיליסטית ברורה, אפשר ממש לתאר פה את הקו מיתר של הדמות ואת ה... קו מיתר של הגברת, את הקו מיתר של הצל, עבודה כאמור הרבה יותר שכלתנית, פחות אינטואיטיבית, פחות חושנית. הוא לא מחזיק מעמד. אחרי 89 הוא חוזר חזרה לסגנון שלו, אנחנו פה ב-94 כבר, אתם רואים שהוא חוזר לגמרי לסגנון שממנו הוא יצא לפוינטיליזם והוא חוזר לאימפרסיוניזם. ב-95 אני לוקחת יצירה כזאת ואני אנסה להגדיל את החלק הזה, תראו עד כמה הוא ב-95 לחלוטין דוחה את הפוינטיליזם וחוזר בגדול לערבוב הצבעוני המופלא שלו בעידן האימפרסיוניזם, אין קטם דומה לקטם השני, אין נושא ואין רקע, הכל בערבוב אחד, אני חוזרת אחורה שתראו את הקטע הזה, זה מה שהגדלתי פה, תראו כמה מופלא זה ממבט בקרוב. עוד דוגמה, הנה הציור, אנחנו שוב פעם עם העיקרים, בשקט, בכפר, עם הצל שמקבל חזרה את הטשטוש של הגבולות, אם אני מגדילה, אתם רואים שאין גבולות ברורים לסקיץ הראשוני של התיאור של הדמויות, ואם אני מגדילה עוד, רואים ממש מקרוב, את צורת העבודה של פיזרו וכתב היד שלו, ממש לא חשוב אם לה קוראים חנה או תרזה או whatever, זה לא דמות ספציפית, אין צורך לזהות אותה באופן אינדיבידואלי, היא עיקרה משתלבת ועובדת בשדה. מהתקופה הזאת גם היצירה הנוספת בתוך הסדרה של היצירות שלו של הגני טוילרי, כפי שראינו קודם, היצירה הזאת לא שייכת למוזיאון ישראל, אבל היא מאוד מאוד דומה לזו של למוזיאון ישראל, שמגדילים אותה רואים את ההתחלה של הסדקים בתוך האימפסטו העבה מאוד של הצבעי שמן, ואני לא מקנה ברסטורטור שיצריך לטפל בדברים האלה, פחד אלוהים. כאמור, למרות שפיזרו נמצא בערני, הוא כל כמה זמן עולה על הרכבת, מגיע לתחנת הרכבת סן לזר,
ובהתחלה, לפני שהוא שכר דירה, הוא אפילו היה מגיע למלונות באזור, עולה לקומה השנייה ומצייר את פריז האהובה עליו כל כך. אנחנו פה במונמארט ובשעות השונות של היום, כולל הלילה, והוא מדגיש את השדרות שהאוסמן, האדריכל, בנה באמצע המאה ה-19 על חשבון העיר המדיבלית בפריז, והפנסים שמאירים את הלילה, פנסי הגז. זאת פריז, היא באמת הייתה מרתקת. מישהו שאל אותי פעם, נגיד שאת יכולה לחזור לגלגול הבא ולבחור בתקופה מה את בוחרת, ללא ספק פריז בסוף המאה ה-19. ופיזארו ממש אוהב את המקום הזה, הוא מצייר אותו, והמהירות והדינמיות, אבל אחר כך מה הוא עושה בסוף היום? הוא יצא את הרכבת וחוזר לכפר הקטן. לקראת הזקנה, כשבחורף בערני היה קר מדי, הוא התחיל ממש לזכור דירות ולהביא גם את המשפחה שלו בחודשי החורף בפריז, ובאביב היה חוזר לערני, אנחנו רואים ציור מ-1900, לשקידיות הפורחות, לכנסייה שהוא אוהב, לאוויר הפתוח והרענן כל כך של המקום. בסוף הוא מת. הוא מת ב-1903. הוא קבור בבית הקברות פר לשז, בקבורה משפחתית. אין פה על המצבה שום סימן, שום מגן דוד, שום סימן על יהדותו. איסי רפוזל, אביגייל דלפין פטיט, וממש הייתה מהדור הקודם, יוסף איסקסון, גם מהדור הקודם, ואז הסבא של פיזארו, יוסף גבריאל, האבא של פיזארו, האימא של פיזארו, פיזארו, האלמנה שלו, וגם הבן, הבן פולמיל בכלל נפטר ב-1973, כנראה שהמצבה הזאת היא יחסית של די, תחילת שנות ה-70, אני לא ארחיב פה לגבי כמות האנשים שקבורים באותו מקום, זו שאלה מרתקת מבחינת הזהות היהודית, האם מותר או לא מותר, כל כך הרבה ביחד, הוכיח וכאלה, וזו שאלה אחרת שלא ארחיב פה, זה רק מוסיפה בתור עניין שכדאי לבדוק. אז פיזארו מת, והוא עוזב את הפריז שלה, הוא כל כך אהובה, בתקופה שהקימו את המגדל אייפל, פה רואים ציור של נוטרדאם ברקע, זה היה עידן של התיאטראות המופעים, פה ציור של דומיה, אבל פיזארו שכל כך אהב את פריז, בכל זאת, הוא לא היה איש המופעים, הוא לא הלך לתיאטרון, הוא לא ראה את הזמרות החדשות, הוא לא התרועע בתוך הבורגנות שהיה, שהייתה הולכת לתיאטראות, הוא לא דיבר הרבה על ההשפעה היפנית, וזו התקופה שההשפעה היפנית הייתה כל כך חזקה, שכל הנשים הבורגניות היו מסתובבות עם המניפה בתיאטראות, עם ציורים כביכול יפנים. הוא לא הולך לא למולי רוז' ולא למולין דה לגלט, והוא לא מכיר את טולוז לוטראק, ולא מתריע עם הזונות של דגה, הוא מאוד משלו, הוא במשפחה, מצד אחד הוא בהפכן של ממש, מצד שני הוא לא חלק מתוך ההתרחשות הפריזאית השונה, בוודאי שהוא לא הולך לרקוד את הרקדניות של הקנקן, ובוודאי גם שלא הולך לשתות יין ולאכול לדות הסן בימי ראשון, כפי שכל החברים של רנואר ורואן עצמו עשו, בציור הנפלא הזה, הוא לא הולך לרקוד בימי ראשון בבוקר במולין דה לגלט, הוא לא שייך לכל זה. גם פה מצד אחד הוא מאוד חלק מתוך החבורה, מצד שני מאוד לא משתייך לכל ההתרחשויות בפריז. הוא גם לא הולך לטייל בפריז עם הצילינדר ומתחפש בבגדים של הבורגנות החדשה שקייקה מצייר. הוא כן מתפעל מהעובדה שיש רכבת, הוא משתמש ברכבת, אבל הוא לא מצייר כמו מונה את התחנת רכבת סן לזר, או אפילו את גשר אירופה שהלך נבנה מברזל, אז התחילה הבנייה מברזל ומזכוכית. לא, את כל זה הוא לא עושה,
אבל הוא חלק מתוך ההמולה. מצאתי צילום של האומניבוסים הראשונים, שזה גם העידן של התחבורה הציבורית. אנשים התחילו לזוז, כלומר כדי להגיע ממקום למקום אפשר להשתמש ברכבת, אפשר להשתמש באופניים שהומצאו במאה ה-19, אפשר להשתמש בתוך העיר באומניבוסים, יש תנועה, יש תנוזה, יש עמולה, מהפכת ההמונים. פיזרו היה באופן חלקי בתוך זה ובאופן חלקי לא. הוא גם לא הלך לטייל למגזינים החדשים שנבנו, זו התקופה של הגלרי לפייט, וגם התקופה של הגרם מגזין דולור, שם מכרו בכלל מכוניות בפעם הראשונה. אז מי הוא היה אותו פיזרו? מי הוא באמת? ועד עכשיו, כשסיפרתי לכם על החיים שלו, פגשנו את הזהות היהודית שלו בדרך, בהתחלה, כשההורים שלו לא התקבלו על ידי הקהילה היהודית בסן תומאס, בהמשך, כשאימא שלו היהודיה לא קיבלה את הנישואים שלו עם ז'ולי, אבל יש עוד כמה תחנות בדרך, שבה האיש הזה שמסתכל עליכם עכשיו, נראה צילום שצילמתי אתמול בבוקר במאה שערים, ממש, עם העיניים החמות האלה והכובע, תמיד הסתובב עם כובע, לא ברור למה, אולי זה מסורת משפחתית. אז איפה זה פוגש אותו? זה פוגש אותו בפעם הראשונה, כשהוא יושב עם החברים שלו בבית קפה לנובל לתן, זה מקום שבו היו נפגשים כל החבורה ובלזולה היה שם, ואגב, בעניין בתי קפה, בתי מרזי הפונדק, פונדק זה או אחר תמיד היו לאורך היסטוריה, אבל מה שהתחדש בבתי קפה בפריז בסוף המאה ה-19, זה שפעם הראשונה הבתי קפה מוציאים כיסאות ושולחנות בחוץ על המדרכה כדי לראות ולהיראות, מה שהיום תל אביב מלאה מהדברים האלה. בקיצור, היה בין החבורה הזאת סופר בשם ג'ורג' מור, שאומר שפיזרו היה יהודי, הוא מציין אותו כיהודי, חכם ושאפשר להעריך אותו, והוא נראה כמו אברהם, היה לו זקן לבן ושיער לבן, ונראה כאילו שבאותה תקופה הוא נראה בן 50. כלומר, מזהים אותו, אחרים מזהים אותו כיהודי. פיזרו אף פעם לא הגדיר את עצמו כיהודי, אבל אחרים מזהים אותו כיהודי. ואז עוד מכתב ב-1859, אותו פרידריק, האבא ששלח אותו לפריז, כותב לו מכתב ואומר, אמא שלך מבקשת לכתוב לך שתבוא לאכול איתנו היום, כי היום זה ערב יום כיפור, הוא אומר לו. וזאת, זה לפת דה כיפור, ובהזדמנות חגיגית זו, כל המשפחה צריכה להיות ביחד, ומחר אל תעבוד ואנחנו נהיה ביחד. פתאום, out of the blue, ב-1859, 4 שנים אחרי שהוא מגיע לפריז, בגיל 29, אבא שלו שעדיין בעיד סן תומאס, מזכיר לו, יופי אתה בצרפת, אנחנו מצדדים, אנחנו תומכים בך, אבל תזכור שאתה יהודי. ב-1865 אבא שלו נפטר, והוא כותב לאוז'ן פיטיט מהמשפחה שלו בסן תומאס, אלוהים הוא גדול, הוא לקח את מה שהיה הכי יקר לנו אבא בעולם כולו, זה היה האיש הכי יקר לנו בעולם כולו, עלינו להשתחוות ולהאמין בהשגחתו של אלוהים. הוא מצטט בפעם הראשונה במכתב הזה איזושהי תפיסה מאוד יהודית לגבי האובדן של מישהו קרוב למשפחה. ופיזרו נקרא להתמודד עם הזהות היהודית שלו בפעם השלישית ב-1889. הבן שלו, לוסיאן, כפי שאנחנו רואים אותו פה בצילום, זה לוסיאן וזה ז'ורג', שני הבנים שלו, וזאת קרובת משפחה מלונדון, וזאת אסתר בן שושן, שהייתה רוצה להיות הבת זוג של לוסיאן. לוסיאן כותב לאבא שלו, אני לא יודע מה לעשות. אני פגשתי את אסתר בן שושן בפריז, אנחנו מתקדמים במשך 3 שנים, עכשיו עברתי לגור בלונדון ללמוד רישום כדי להיות קרוב אליה, אני רוצה להתחתן איתה,
אבל האבא של אסתר בן שושן, שהוא יהודי אורתודוקסי, דורש ממני שאני אתגייר על כל מה שמשתמע מכך. שאני אתגייר ושהנישואים שלנו יהיו אורתודוקסיים בתוך הכנסייה, בתוך בית הכנסת, ושאני אשקול אולי את האופציה שאני אעזוב את הציור, כי זה לא מקצוע כל כך ראוי ליהודי. ומה פיזרו האבא עונה לו? הוא אומר לו, תנסה למצוא פשרה, אני אלך לדבר עם אבא שלה. הוא באמת נוסע ללונדון, קביל תזרון, מנסה לדבר איתו, עם אותו אבא של אסתר בן שושן, זה לא הולך. ואז הוא אומר לבן שלו, אל תוותר על הציור, בשום אופן תמצא אתה את הדרך. ומה שקורה, שלוסיאן ואסתר התחתנו בסופו של דבר בטקס אזרחי, במשרד הרישום האנגלי, בדיוק כפי שעשו האבא שלו והאימא שלו, ותלכו אחורה עוד מדור לדור, הסוגיה לא נפטרת, אבל זה מעניין שקמי פיזרו לעניין שלנו בוחר ולצדד ולהמשיך לצייר ולא להיצמד לזהות היהודית. והפעם הרביעית שבה פיזרו הוא כבר לא יכול להישאר אדיש לזהות היהודית שלו, זה כשפורץ כל העניין של דרייפוס ב-1894, הוא נלכד, זה סיפור מאוד ידוע, אבל דרייפוס, שהוא היה יהודי לא מבורדו ולא מפריז, אלא מאלסאס, והוא היה קצין בצבא הצרפתית, מואשם בריגול לטובת גרמניה, וכמובן הוא לא היה אשם, עשו לו משפט חוזר ב-99, וזיכו אותו לגמרי רק ב-1906, אבל העניין עורר מהומה גדולה מאוד, כי הוא היה חייל בצבא צרפת, אבל היה יהודי, והתחיל כל הסיפור בצרפת, האם להיות בידו ולהאמין בחפותו, או להיות נגדו ולהגיד שהוא בוגד כיהודי בצבא הצרפתי. הסיפור הוא מאוד ידוע. שנייה, זה סרט שיצא לפני שנה. S'ils découvrent que Dreyfus n'est pas le traître, je pense que nous devrions agir rapidement dans l'intérêt de l'armée. Bon, c'est quand même. Tous sont eux, les chefs. Nous suivons leur sort. סרט מדהים, ממליצה מאוד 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 מאוד. ובעניין של להאשים אותו או לא להאשים אותו, יש את המכתב המאוד מפורסם שאמיל זולה כותב, והוא מתפרסם בעיתון לאורור ז'קוז, הוא כותב ראש לנשיא הרפובליקה פליקס פור, והוא אומר, אני מאשים אותך על זה שאתה מאשיר את, והוא מספר את כל הסיפור, אני לא ארחיב כאן כסיפור מאוד מאוד ידוע, וזולה חבר מאוד קרוב של פיזרו, הוא הולך לפיזרו, אומר, אתה חייב לקחת עמדה, אתה בסופו של דבר יהודי. ואז פיזרו נהפך לרגיש ומגלה סוף סוף את העמדה שלו לגבי הזהות היהודית שלו. זה בא מבחוץ, זה מחייב אותו. והוא כותב בינואר 98 שם מוסיה ברטייר במלון, מוסיה ברטייר היקר, אני חושש שאולי לא אוכל ללכת היום מול השערים של העיתון לאורור כדי להפגין בעד דרייפוס, אז אנא אוסף את שמי להפגנה נגד שיפוטו הנורא של בית המשפט הצבאי. תודה לך מכל הלב, קמי פיזרו. תראו את הכתב יד שלו, אני לא גרפולוגית, אבל כל כך נראה לי שהכתב יד שלו דומה מאוד למשיכות המכחול, עם אותו טיקטוק המאוד מאוד חזק. אני הגדלתי כדי שתראו את הכתב יד שלו, זה בכל זאת מעניין. והוא כותב עוד מכתב לאחר מכן, והוא אומר, אדון נכבד, יהיה לי כבוד רב להיות חבר בוועדה אחראית להטבעת המדליה לכבוד זולה. ב-98, בכבוד רב פיזרו, זולה מזוהה מאוד עם חפותו של דרייפוס, ופיזרו ממש יוצא מגדרו להיות נוכח בתוך הדבר הזה. זה 5 שנים לפני שהוא נפטר. זה בעצם בתקופה שבר כבר היה הקונגרס הציוני הראשון, אבל פיזרו בכלל לא מדבר על הזהות הציונית שלו, אין דיבור על זה. אם כבר רק על ה
השתייכות שלו לעם היהודי בגלל משפט דרייפוס. והוא כותב, ב-1900 הוא כותב, שנתיים לאחר המכתבים שראינו, הוא כותב ללוסיאן הבן שלו, אדם חייב להיות פשוט, טבעי ובעל הרבה אופי. למה הוא מתכוון לזה לא ברור. כלומר, הוא שתמיד נמצא למצוא את הדרך באמצע, בסוף הוא מבין שהוא צריך לקחת עמדה. לגבי היהדות שלו, ואחר כך הוא יכול להיסגר חזרה בסטודיו ולצייר בשקט את הנופים השקטים שלו. כשהוא מת, ומזל שהוא מת והוא לא ראה, דגה, שהיה חברו מאוד קרוב שלו, כותב ללוסיאן, הבן שלו, אני מצער, אני מרגיש לא טוב, אני לא יכול להגיע היום להלוויה של אבא שלך. אבל במקביל, דגה כותב לחבר שלו, אנרי רואה, אז הוא מת היהודי הנודד הזקן המסכן הזה, הוא מתכוון לפיזרו. הוא לא הלך יותר, ואם מישהו היה ניזהר, בוודאי היה הולך קצת מאחוריו. מה הוא חושב מאז ההתרחשות המגילה הזאת, הכוונה למשפט דרייפוס? מה הוא חושב? הוא לא חושב שהוא מביך אותנו בעצם הנוכחות שלו בחברה שלנו? האם אי פעם הוא אמר לך משהו, דיאר הנרי? מה חשב בתוך ראשו, הוא כותב, הישראלי הזה, היהודי הזה, הראש הישן על היהודי הזה, האם הוא חשב לחזור חזרה לזרמים, לזמנים, שבהם כמעט ולא ידענו על השייכות שלו, לגזע הנורא הזה, ממש אנטישמי, דגה, זה נכון שהוא נהיה עיוור, והוא לא יכול לצייר, והוא היה ממורמר, אבל הוא נהיה אנטישמי לחלוטין, ויחד איתו גם רנואר, החברים הכי קרובים של פיזרו, ומזל שפיזרו מת ולא ידע. אני מסיימת. הראיתי לכם את הנקודות המפגש של פיזרו עם הזהות היהודית שלו, ואני רוצה לשאול אתכם שאלות שאני לא אתן את תשובתי אליהן, אבל האם ההתבוננות על היצירות של פיזרו מושפעת עכשיו מעצם הידיעה על היותו יהודי? אולי בתחילת ההרצאה לא ידעתם, עכשיו אתם יודעים, אתם מסתכלים אחרת על היצירות שלו? האם אנחנו כצופים מסתכלים על התכנים שלו אחרת? אולי העם היהודי הנודד, ואז הוא מצייר אנשים פשוטים מתוך החמלה ואהבת האדם היהודית? האם עכשיו אנחנו מבינים יותר את הצורך של פיזרו להיות מהפכן, להיות חלק מתוך הקהילה היהודית או לא, להיות אין ולהיות אאוט בו זמנית? האם אנחנו מבינים את הצורך שלו להשתייך לקבוצה? כל יהודי שייך לקהילה, כך הוא גדל או ככה הוא לא גדל, ולכן הוא זה ששומר את הקבוצה של האימפרסיוניסטים בכוח לאורך כל התערוכות כדי לשמור על הקהילה. וגם עוד שאלה, עם מה וכמה אנחנו, כולנו כמעט עולים מאיטליה, אנשים שחווינו לא פעם את הדואליות של הזהות שלנו, להיות איטלקי, להיות ישראלי, ולפעמים ההיררכיה משתנה, אנחנו יותר איטלקים, אנחנו יותר ישראלים, יותר יהודים, יהודי איטליה, השאלות של הזהות שלנו הן מורכבות, אנחנו מזדהים עכשיו עם הסיפור של פיזרו, איך היינו נוהגים במקומו, ומה אנחנו לומדים על עצמנו, דרך הידיעה על מה שסיפרתי לכם. ועוד משהו אחרון שמציק לי באופן אישי מאוד. האם הידיעה שהוא יהודי, לפני 50 שנה היא לא כמעט הייתה נוגעת בנו, אבל הידיעה שהוא יהודי עכשיו בעידן של התיוגים, בעידן שבו בתרבות הישראלית החילונית העכשווית, מתקבלים סכומים מסוימים, אם אתה ממציא יצירה שהיא מזוהה עם האפוס היהודי, ציוני, ולא, אם לא. האם הסיפור של פיזרו מקריא לנו אור על מה שקורה לנו עכשיו ואנחנו יכולים לנהוג אחרת? ואני אסיים, כי באמת כבר מאוחר, ואני אגיד, ואני אשאל אתכם, אני אשמח לפתוח לשמוע שאלות, האם העובדה ששמעתם את מה שסיפרתי לכם משנה את העמדת ההתבוננות שלכם עכשיו על היצירה שלנו בתחילת המצגת? האם הראייה שלנו נשארת אותה ראייה או משתנה לאור הידיעה? מה שאני רוצה להגיד שבציור האחרון הזה של פיזרו, לא ברור, הוא מסתכל עליכם, הוא בעצם מסתכל על עצמו בהרמרה,
אדם זקן כבר, אני רוצה לצטט משפט שקראתי היום בספר חדיש חדש ומחודש, אני ממליצה עליו, עדיין הוא לא בחנויות, של יונתן הירשפלד, לדעת ציור, יצא עכשיו, הוא אומר, חיי כולנו רצופים בצער, באובדן, בכאב, בהזדקנות ובחולי, וביחס לאלו אין לאירוניה, אין לשנינות, ואין לפוליטיקה מה להציע לנו, ליופי כן. ולכן הציורים של פיזארו, לא משנה אם הוא יהודי או לא יהודי, כמה זה, הם ממש דבש נעים ומתוק לנשמה לנו בכלל. סיימתי. שאלות למי שרוצה לשאול. קודם כל אני רוצה להודות לך על הרצאה מרתקת, הרצאה שמרגשת מאוד. ואני הרגשנו את ההתרגשות שלך. היהדות הגלותית האלה, בתי הספר החדשנים האלה למדו בהם הרבה שעות של מקרא, של משנה, של תלמוד, של תפילה, למרות שהוא רצה ליצור יהודי אחר. ואני שואל את עצמי, מה קרה לנו היום, שאנחנו רואים באותם נושאים נושא טאבו שאסור לגוע בהם. עכשיו, היהדות שניסתה ליצור יהדות חדשה, לא רצתה את מה שאנחנו רואים היום, את השכחה הטוטלית. ואני חושב שמה שהראית לנו אצל פיזארו, למרות שהוא לא מזוהה, לא מזהה עצמו כיהודי, אבל אין ספק שהמילים האחרונות של זולה ושל דגה הם דברים שאומרים שהוא היה דחוי כל הזמן. השאלה איך הרגיש קמי פיזארו את הדחייה הזאת? האם הוא חש בה? אני בטוח שהוא חש בה. את דיברת איתנו פעם על מודיליאני. האם מודיליאני חש את הדחייה הזאת שהסביבה הצרפתית הזאת הפנתה כלפי היהודים? זאת שאלה מעניינת ביותר. שאלה לי אלייך, מה עם האגדה שמוצאו מאיטליה? כי אנחנו הרי כאן מדברים על לא שומעים אותך. אני אומרת שאני לא יודעת מה האגדה, אבל אין לה אסמכתאות בשום מקום. ולגבי הערר שלך הקודמת, אז היו גם צעירים אחרים בסוף המאה ה-19, יהודים שיצאו מתוך הקהילה, אבל נשארו ביהדותם, מוריץ אופנהיים, מוריץ גוטליב, מקס ליברמן, שהיו יהודים, היו צעירים ונשארו יהודים, ואחרי פיזארו הייתה כל הקבוצה של אקול דה פריז, עם מודיליאני, פסקן וסוטן. סוטן, כן. ושגל, שהם אמרו, אנחנו יהודים, אנחנו פה. פיזארו הוא אחר לגמרי, הוא אחר לגמרי, הוא מתנדנד, הוא לא יודע. הם אומרים עליו שהוא יהודי, אבל זה לא בא מתוכו. השאלה אם ברגע שאומרים עליו שהוא יהודי, ומדירים אותו בעצם מהחבורה שהוא כל כך אהב, הם מדירים אותו. האם הוא חש את זה? אני בטוח שהוא חש את זה. דוד, אנחנו כשנעלה למעלה נשאל אותו, כי אנחנו לא יודעים. נשתדל לעשות את זה כמה שיותר מאוחר. נכון. אין אסמכתאות, אין זה, ומזל שהוא מת, הוא לא שמע מה שדגה אמר עליו, באמת. שהוא לא ראה את השואה. כן, כן. כן, זה דבר שאלה קיומית. עוד שאלה, את אומרת שהוא מפסיק להיות פואנטיליסט,
שהוא קודם לא היה פואנטיליסט, והוא חוזר, הוא נהיה פואנטיליסט, לפי דעתי, הוא פואנטיליסט לכל אורך הדרך, כי הציור שלו, אמנם הנקודות האלה שמושפעות אולי מהגרנולציה של הצילום, יכול להיות, אבל הן קיימות אצלו עוד לפני זה. אבל okay. ההבדל הגדול בין אימפרסיוניזם לפוינטיליזם, שבפוינטיליסט גודל הכתם הוא זהה לאורך כל התמונה. נכון. גודל קטן יותר, ובצמידויות של צבעים מאוד ברורה. באימפרסיוניזם גודל הכתם שונה, זרימת הכתם וההצמדות של הצבעים יותר חופשית. זה באמת הבדל מהותי. עכשיו בבקשה, אני דיברתי יותר מדי. שאלות. הערות, תגובות. פלאביה, שלום, זאת אגנס, אם את זוכרת אותי מהמוזיאון. יש לך מידע למה ההורים שלו לא התקבלו בקהילה, הרי הם שניהם היו יהודים? כי היא הייתה הדודה שלו, וזה סוג של גילוי עריות, לא מתקבל. אבל אמרת שהיא לא, זה לא קרבת דם. אבל הייתה הדודה שלו. היה משהו שהוא לא היה... לא נשמע לגמרי תקין, עובדה שבסוף הם קיבלו את זה. גם ביהדות אין איסור על זה, אם זה לא קרבת דם, בעצם. טוב, תודה, שמחתי לראות אותך מאוד. גם אני. שאלות נוספות. טוב, אם אין עוד שאלות, אז... תודה רבה על הקשבה. ותודה על ההרצאה המרתקת. זה יותר מהרצאה, זה שיעור ממש, מאוד בנטו, וההכנה של זה בטח לקח לך הרבה זמן, והגעת גם לפריטים שחוקר בדרך כלל לא מגיע לזה, ובשבילי היה חוויה ממש... גדולה לזה, ותודה, פלאביה. בבקשה, ז'ק. זה דוגמה למה שצריכים לעשות. פלאביה, איזה צייר אחר את עומדת לספר לנו עליו? בינתיים משום דבר אחר לא מסקרן אותי שהוא יהודי, יש לי הרבה דברים אחרים, כשיהיה לי אני אצור קשר ואני אגיד. תודה, תודה רבה. תודה רבה, שנה טובה לכולם. שנה טובה, כל טובה. תודה רבה. מאוד, שר כוחה. היה נפלא. יישר כוח, נהדר. לכולם. תודה. באמת יפה. אין מה לדבר, זה שיעור.